וגיא חוזרים אליכם. תודה רבה, אנחנו נפגש עוד מעט. אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב עכשיו לממלא מקום ראש הממשלה ולשר סיוון שלום. בוקר טוב, אדוני. בוקר אור. ועידת הליכוד היום בערב, אנחנו מבינים שנתניהו מתעתד להיות נשיא הוועידה הזו. הוא עושה זאת כדי מה? כדי לצמוח? מה המשמעות של טיפה כוח? תראה, קודם כל, אני לא יודע אם זה יהיה, כי זה לא היה על סדר היום, אז צריך להגיד גם את האמת, בסדר היום לא הופיע בחירה כזאת, ואנחנו נצטרך לראות מה המשמעות של העניין. אני יודע שבסוף השבוע היו מגעים לבחירת יושב ראש זמני, עד לבחירה הקבועה שתהיה לאחר הבחירות. אבל לא זה העניין, העניין הוא אם אנחנו הולכים לבחירות עם לה, והתשובה היא כנראה כן. מה, יש עוד שאלה בכלל בנושא הזה? זה לא סגור? היה בסוף השבוע איזה אירועים כאלה ואחרים, האם... אולי לחזור מהרעיון, אבל אני חושב שבסופו של דבר זה מהלך שהיה בלתי נמנע. אני אמרתי שגם אצלכם בכל מקום שהממשלה תסיימת ימיה בין מרס ליוני-יולי 2012, ולא שאני מחשפה או משהו. אני פשוט חושב שזאת הייתה תוצאה בלתי נמנעת. לא ניתן היה להמשיך את ניהול העניינים כאשר צריכים להביא תקציב עם קיצוצים גדולים או עם, הכנסות, או עם מיסים גבוהים, כאשר אין שום סיכוי שהוא יעבור והממשלה הייתה נופלת anyway. לא היה שום סיכוי להעביר פשרה לחוק טל או למצוא איזשהו הסכם בין החרדין ובין ליברמן, ואז הממשלה הייתה נופלת בכל מצב. דוחות מבקר המדינה, בחירות בארצות הברית, לא ניכנס לזה. יש לנו בחירות כרגע, ולבחירות האלה צריך לבוא ערוכים ומאוחדים ומלוכדים. ואתם מאוחדים אגב? הטובה ביותר. אבל עוד דבר, מי שחושב שהתוצאה כבר הוכרעה, okay. אז אני אומר לכם ששום דבר לא הוכרע, והדברים יכולים להשתנות, תלוי מה יהיה נושא הבחירות. אתה משדר את החוסר ביטחון מסוים. ורק במשפט, אמרת מאוחדים וזה, יחסיך עם ראש הממשלה השתפרו במעט או עדיין יש שם, אתה יודע? אנחנו לא נמצאים בתנועת נוער. אבל התחושה היא שכן פה ושם. אנחנו במפלגה פוליטית שאנחנו שותפים לדרך, אנחנו מאמינים באותה דרך, בדרך של הליכוד. אני חושב שהדרך הזאת היא הדרך הנכונה. אני הוכחתי זאת בעבר כאשר אריאל שרון הציע לי להצטרף אליו לקדימה, והייתי יכול להישאר בשיא כוחי ותפקידי כשר החוץ. אולי לקחת החלטה מבריקה שלא עברת לקדימה לנוכח מצב קדימה בסקרים. כן, אבל יכול להיות שגם הייתי ראש הממשלה אחריו, אבל אני לא מצטער על זה לרגע. אני חושב שבעניין הזה הייתי נאמן לעקרונותיי, נאמן למצפוני, לאידיאולוגיה שלי, ואנחנו חולקים את אותה דרך שאנחנו...